פרחים שמחים, כתבה ריקי זקן. כשהפרחים שמחים, גם אני שמח. ואם חלפתי ליד פרח עצוב, אנסה שהעצב ילך ולא ישוב. ואם החלוף ליד פרח בודד, אנסה להיות חבר מעודד. ואם אפגוש בדרך פרח מבולבל אשר איבד את דרכו, אבקש שיסכים שאלך יחד איתו. נוכל להיות החברים הכי טובים, בדרך נחליט.